אתם על משחקי הכיס, אני ליאל קייזר, והקורונה שוב בראש החדשות. אם מספר המאומתים היומי יהיה בשבוע הקרוב יותר מ-100 בממוצע, אנחנו נידרש לחזור לעטות מסכות בחללים סגורים. השאלה האמיתית היא, למה שנחכה עד אז, אם במחיר כל כך פעות, אנחנו יכולים אולי למנוע החמרה קשה ונזק כלכלי אדיר כבר ממש מעכשיו. הערב בתוכנית נדבר עם הפרופסור סיגל סדצקי, שתנסה להסביר את ההיגיון מאחורי המהלכים האלה. נהיה גם עם מנכ״ל ישראל, אורי סירקיס, שיצטרך להתמודד עם החלטת קבינט הקורונה, לדחות את פתיחת השמיים לתיירים, ועם ההמלצות לישראלים להישאר בבית. אבל קודם, הנה 5 דברים כלכליים שקרו היום, ורק רצינו לוודא שלא פספסתם. החל מהיום יוטל קנס של 5,000 שקלים על הורים לקטינים מתחת לגיל 12 שהפרו בידוד. מנכ״ל משרד הבריאות, הפרופסור חזי לוי, חתם אמש על הצו, שמאפשר לראשונה לקנוס גם על הפרת בידוד של קטינים. בנוסף, הוחלט על הגברת האכיפה בתחום והוספת שוטרים בנתב"ג כדי לאכוף את חובת עטיית המסכות בשדה. משרד התקשורת הטיל קנסות של יותר ממיליון שקל על חברות תקשורת שנתנו ללקוחות להמתין על הקו ולא ענו להם בתוך 6 דקות כפי שנקבע בחוק. במשרד גילו למשל שחברת רמי לוי תקשורת לא הפעילה מוקד תמיכה 24 שעות ביממה כפי שהייתה אמורה לעשות וכנסו אותה ב-250,000 שקל. את הקנס הגבוה ביותר של 340,000 שקלים קיבלה הוט מובייל. נמל חיפה רשם ברבעון הראשון של השנה רווח נקי של 58 מיליון שקלים, זינוק משמעותי ביחס לרבעון המקביל בשנה שעברה, שבו הפסידה החברה 103 מיליון שקלים. בנמל מסבירים את הפער הזה בעובדה ששנת הקורונה גרמה להוצאות גבוהות במיוחד וקיבצה את הרווח. מצד שני, היא גם תרמה להתייעלות ולחיסכון. הבנקים וגופי האשראי צמצמו בשנה שעברה את האשראי שנתנו לעסקים זעירים ב-6% ביחס ל-2019 בעקבות משבר הקורונה. כך עולה מנתונים שמפרסמת הסוכנות לעסקים קטנים ובינוניים. מנתוני הסוכנות עולה שהביקוש לאשראי מצד העסקים לא ירד אלא דווקא עלה, ואם המדינה לא הייתה מקימה קרן הלוואות בעבורם, הקיטון במתן האשראי היה מגיע ל-11%. וגם חברת הביטוח של ספינת Ever Given שנתקעה בתעלת סואץ תפצה את מצרים בסכום של $500 מיליון על הנזק שגרמה. לפי דיווחים, החברה ומצרים הגיעו בימים האחרונים להבנות 3 חודשים לאחר שהספינה חולצה. הדרישה המקורית של המצרים הייתה לפיצוי של $1 מיליארד. פרויקטור הקורונה, פרופסור נחמן אש, האיש שכולנו חשבנו שיהיה מובטל ממש עוד מעט, מבהיר לפני זמן קצר שהמצב הרבה פחות טוב מכפי שחשבנו. אני עדיין לא יכול לומר שאנחנו שולטים בהתפרצות הזאת. אנחנו כל יום עושים עוד בדיקות, מגלים עוד מאומתים. כאשר נראה שמספר המאומתים יורד בצורה משמעותית, נוכל להגיד שזה בשליטה. אנחנו אומרים שלום לכתבתנו המדינית גילי כהן, ערב טוב גילי. שלום ליאל. מהן ההחלטות החדשות שהממשלה מפרסמת? טוב, רשימת ההחלטות די ארוכה. בגדול, אם צריך לסכם את זה בכמה דברים, לכו להתחסן, אם לא התחסנתם עד כה. תעטו מסכות אם אתם לא נוהגים לעשות את זה, ואנחנו ממליצים לכם לא לטוס לחול. ועכשיו קצת נרד לרזולוציות. החלטות בהרחבה. בדיוק. ועכשיו נרד קצת לרזולוציות. תראי, ההחלטה הכי ממשית שעמדה אל שולחן מקבלי ההחלטות היום, נגעה בסוגיית המסכות. האם קוראים לציבור עכשיו להתחיל כולם לעטות מסכות בחללים סגורים? ההחלטה היא שכרגע הנתונים עדיין נמוכים. אנחנו יומיים, כיומיים, עם מספר מאומתים גבוה מ-100 אנשים, והכוונה היא שרק כשממוצע הנדבקים מדי יום יעבור את ה-100, רק אז יחויבו אנשים לעטות מסכות בחלל סגור. זה בהיבט של המסכות. מה עוד הוחלט? להגביר את הבדיקות, אגב, בכל חלקי הארץ, בייחוד באזורים או כלפי אוכלוסיות שנחשבות אוכלוסיות בסיכון, כמו תוכנית מגן אבות ואימהות, לקשישים, שם יוגברו הבדיקות, ינטרו יותר, גם כולל בדיקות ביו
חשוב כדי למצוא מוקדי התפרצות שלא יודעים, והנקודה הממשית והחשובה, אנחנו מתקרבים לקיץ, כל חופשות הקיץ, כרגע דוחים את מועד הכנסתם של תיירים לישראל בחודש, יקבלו החלטות בהמשך בנוגע לזה. גילי כהן, כתבתנו המדינית, את כמובן ממשיכה לעקוב ולעדכן אותנו כל העת. תודה, תודה. ערב טוב. בהמשך לעניין הזה, בואו נגיד שלום לפרופסור סיגל סדצקי, לשעבר ראש שירותי בריאות הציבור ממשרד הבריאות. ערב טוב, פרופסור סדצקי. ערב טוב. אז פרופסור סדצקי, מה דעתך על האמירה הזאת שאם התחלואה תימשך נחזור למסכות? יש סיבה להערכתך למה בעצם לחכות עם זה ולא פשוט לחזור למסכות בחללים סגורים מיד? תראי, השאלה כרגע היא האם מדובר באנשים שהגיעו מחול שידענו לעקוב אחריהם, ואנחנו בעצם ישנם מוקדי התפרצות שמתבטאים במספרים גדולים, אבל למוקדי התפרצות שאנחנו יודעים אותם, מאתרים אותם ובעצם שולטים בהם, או האם בעצם הווריאנט ההודי כבר נמצא בקהילה. זאת אומרת, אנחנו כרגע רואים את החולים איפה שאנחנו בודקים אותם, אבל אם אנחנו נבדוק בעוד מקומות אנחנו נמצא עוד חולים, וזה בעצם עצם השאלה, כשאני משערת שמה שעומד מאחורי ההחלטה הזאת זה רצון להגיע לאיזשהו מקום יותר יציב, לראות שזה לא סתם ברור, אבל שזה לא התפרצות שהיא מאוד ממוקדת והשתלטנו עליה. הערכה שלי היא שקרוב לוודאי כבר נכנס יותר מדי וריאנט הודי, אבל כמובן שאי אפשר לדעת את זה, וכמובן שעדיין הנקודה המרכזית והזרקור המרכזית צריך להיות על מניעת הבאת עוד וריאנט הודי בלתי נשלט משדה התעופה. אז בדיוק על העניין הזה אני רוצה לשאול אותך, כי ראש הממשלה קורא לישראלים לא לטוס, והפרויקטור אומר, אם אתם יכולים לבטל את החופשה, תבטלו אותה. אני חושבת שיש כאן אולי איזושהי התנהלות הססנית, אולי צריך כבר עכשיו להגיד לאנשים, אל תטוסו? אני חושבת שכן, אני חושבת למעשה שהיינו צריכים להגיד את זה כבר קודם לכן. אני חושבת שהיה צריך, הדעה שלי הייתה שהיה צריך להגיד, הקיץ הזה זה לא הקיץ המתאים בשביל לקחת את הטיולים לחול, ולחשוב מאוד מאוד, בצורה מאוד קפדנית, מי יכול לנסוע לחול הקיץ, איך אפשר לנסוע לחול הקיץ, אבל לא לצאת לחול בהמונינו בקיץ הזה, זה פשוט לא נכון. הממשלה צריכה לסגור את השמיים כבר עכשיו? תראי, אני חושבת שלסגור את השמיים זה אולי גדול מדי, אבל צריך לצמצם מאוד את כמות הנסיעות. ילדים לפי דעתי שהם לא מחוסנים, יש לנו פה בעיה גדולה מאוד שהם ייסעו לחול, אבל גם מחוסנים, אנחנו ראינו שגם מחוסנים יש בסביבות 12% של הדבקה חוזרת, מכיוון שהיעילות של החיסון היא לא מושלמת עבור הווריאנט ההודי. זהו, אז אנחנו שומעות על יותר ויותר אנשים מחוסנים שנדבקים, שמענו את הנתונים שמשרד הבריאות מציג עכשיו, שבערך מחצית מהנדבקים שאותרו עכשיו בזן ההודי הם אנשים שהיו מחוסנים. למה זה קורה? זה קורה מכיוון שהחיסון הוא לא מושלם, פשוט מאוד, החיסון הוא לא מושלם וידענו את זה, ועד כמה שהוא לא מושלם כלפי הווריאנטים הקודמים, אנחנו יודעים שאם אנחנו מדברים על הווריאנט ההודי, הוא עוד פחות מושלם. זאת אומרת, יש יותר אנשים שבכל זאת, קודם כל אני רוצה להגיד, החיסון עובד נהדר, ברור שהחיסון עובד נהדר, ולכן גם ההתפרצות הזאת, אם היא תמשיך חלילה, ואם היא תגבר חלילה, אנחנו לא נהיה באותה תמונה שבה אנחנו היינו לפני מספר חודשים. אבל עדיין, ברגע שהפרצה גדלה, הווה אומר שיותר אנשים מחוסנים בכל זאת חולים בנגיף, אנחנו נמצאים בבעיה. אנחנו נמצאות בימים האלה שבהם אנשים מתלבטים מאוד כן או לא לחסן את הילדים. מה את אומרת להם? תראי, באמת, ברגע שהמצב בישראל היה פנטסטי, הווה אומר כמעט אפס נדבקים והמחלה לא שורה בישראל, אפשר היה עדיין באמת להתלבט. מכיוון שיש דיבור על יותר תופעות לוואי, לא בצורה משמעותית, אבל בכל זאת, היינו בלוקסוס של ההתלבטות. היום, ברגע שאנחנו רואים שהמחלה חזרה, אנחנו רואים בבתי הספר כמה נדבקים יש, באיזון הסיכונים, ברור שעדיף לחסן את הילדים ושהם לא יחלו על פני הסיכון הקטן מאוד שיש בחיסון. צריך להבין שאנחנו נמצאים פה במחלה שאנחנו לומדים עליה תוך כדי תנועה. אנחנו לומדים על החיסון תוך כדי תנועה. ולכן הכל
שאלה של איזון סיכונים. בתי הספר היסודיים אמורים... באיזון הסיכונים הנוכחי אני מאוד ממליצה לי... זאת אומרת, בתי הספר היסודיים אמורים לסיים את שנת הלימודים בקרוב, אבל יש לנו גם בתי ספר של החופש הגדול לנוכח אובדן שנת הלימודים. מה את חושבת שצריך לעשות שם? יכול להיות שצריך בכלל לחשוב על לבטל גם את הלימודים האלה? אני חושבת שאנחנו צריכים לראות מה יקרה בימים הקרובים, מה באמת היקף ההתפרצות, ואז לשקול את הצעדים. מה שברור הוא שאסור להתמהמה לחלוטין עם שדה התעופה. פה אסור להתמהמה מכיוון שכל יום שעובר אנחנו מדברים על עוד חדירה של הווריאנט ההודי לארץ, וזה דבר שאנחנו לא רוצים להרשות אותו לעצמנו אחרי שהגענו לכזה מצב טוב עם החיסונים בארץ. פרופסור סיגל סדצקי, לשעבר ראש שירותי בריאות הציבור במשרד הבריאות, תודה רבה שהיית איתנו, ערב טוב. תודה לך. נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה מועד כניסת התיירים הזרים לישראל נדחה, ענף התיירות סופג עוד מכה קשה, מיד נהיה עם מנכ״ל ישראל אורי סירקיס, וגם הסוף למתווה החל"ת, נהיה עם סגן ראש אגף התקציבים במשרד האוצר. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. התחזית בחסות. לפני שדואגים להצטלם בחו"ל, דואגים לבריאות. ביטוחי נסיעות לחו"ל של הראל. חוזרים לחיים, לפינוק, להנאה, לבילויים. מרחצאות געש. התחזית בחסות. לפני שדואגים למסעדות בחו"ל, דואגים לבריאות. ביטוחי נסיעות לחו"ל של הראל. חוזרים לחיים, לפינוק, להנאה, לבילויים. מרחצאות געש. זה היה הסלון, פה היה מסדרון. אתם עדיין מאושרים לגור בנחל עוז? זה אי אפשר ללכת, זה הבית שלנו. מוכרחים להיות סמל. רוצים חיים. צריך לחוק כזה באמריקה. איך יכול להיות שאנחנו, ישראל הקטנה, במקום ה-12 מתוך 149 מדינות במדד האושר העולמי של האו"ם? מה מדד האושר? 10. שלך? 10. אדם שטוב לו, אתה לא תשכנע אותו לחפש משהו אחר, אולי שם לך יותר סיפור. פה גילינו פעם ראשונה חוויות של אושר רציף. זר לא יבין, אנחנו נשמח. אם קיים משהו, זה רק אושר. מאושרים. השבוע בחדשות הערב, בכאן 11. אין ספור שבילים ויציאה, רושם בתוך יומן מסע. הופרדו בלידתם, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. The new Axe Effect. בית החולים רפאל, חדשנות רפואית טכנולוגית וחוויית שירות אישית. רפאל, מצוינות בבריאות. שיער בכל מקום? לפעמים כל מה שאת צריכה זה רוץ HR של אלטמן. וסטינגהאוס, מותג מעברי תקרה אמריקאי. כששקט פוגש עיצוב. וסטינגהאוס, השקט שלכם. לשמיעה טבעית יותר. ריסאונד 1, מכשיר שמיעה מהפכני מבית אודיומדיק. 50 שנה לא החמצתי מפגש. קלנועית אפיקים, כוכבית 9901. Hey, how you doing baby? You look very fine. The new Axe Effect. כשמקבלים חיוך חדש, חוגגים חיים חדשים. השתלות שיניים, מרפאות דוקטור יגאל בלן. כשאין בחוף מציל שרואה אתכם נכנסים למים, אין גם מציל שיעזור לכם לצאת. בחיים לא נכנסים לים כשאין מציל. Thank you.
חזרנו. אז למרות שהיה נדמה שעולם התעופה והתיירות קם לתחייה, שהקיץ של כולנו אמור להיות עמוס בחופשות בחול, העלייה בתחלואה מובילה את ראש הממשלה להפציר. מי שלא חייב שלא יצא לחול. שמענו את פרויקטור הקורונה נחמן אש קורא גם הוא לכולנו להישאר בארץ. ובדיוק בעניין הזה אנחנו רוצים לפנות למי שעלול לשלם את המחיר. מנכ"ל ישראייר אורי סירקיס, ערב טוב. ערב טוב. מה אתה חושב כשאתה שומע ממש בדקות האחרונות את פרויקטור הקורונה נחמן אש אומר, מי שיכול לא לנסוע שלא ייסע, תבדקו אם אתם יכולים לבטל את החופשות שלכם, אנה יישארו בארץ, הוא גודע את הענף שלך. קודם כל, כמובן שיש לזה השפעה ישירה על היקף הביקושים. אני חושב שמה שפרויקטור הקורונה עושה, זה מנסה לרסן את הביקושים. העניין הוא ש... הביקושים נמצאים במגמת עלייה, בעיקר בשל המחירים הגבוהים של החופשות בישראל, בשל העובדה שהתורים מתארכים, בשל העובדה שהצפיפות הולכת וגדלה. ועל רקע זה, אני חושב שאנחנו גם ביום כמו היום, ראינו שקרוב ל-1,000 איש ביום כמו היום הזמינו כרטיסים לחול. אז מה בעצם אתה אומר לי? הישראלים לא רוצים להיות פריירים, והם מוכנים גם להסתכן בזה שהם ייבאו לכאן תחלואה? אני חושב שהישראלים אומרים שקודם כל, אני באופן אישי מברך על כל הצעדים הללו. אני חושב שהייתה כאן שעננות. אני חושב שכאשר יש הוראה ואין אכיפה, אז זה מוביל לאן שזה הוביל. איפה ראית את הכשלים? מה הפריע לך? אנחנו רואים ילדים שחוזרים מחול והולכים לבית ספר, והמורה לא עושה כלום, ומשרד החינוך לא מסדיר את הנושאים הללו. גם הנושא עכשיו שדיברו על זה, על הצרה, זה כמו שאני אכנס לרכב שלי ואני אצהיר שאני אסע במהירות המותרת. זה לא יעזור. צריך שיהיה שוטר שיתפוס אותי על מהירות, על עבירת מהירות, ייתן לי במקום כנס, בפעם השנייה ישלול את הרישיון, וככה צריך לנהוג גם במקרים הללו. אנחנו מדברים הערב על קריאה לישראלים להישאר בארץ, על דברים מהסוג הזה. מה היו ההשלכות מבחינתכם אם תהיה קביעה נחרצת שישראלים לא יוצאים לחופשות? אז ההשלכות תהיינה כמובן מאוד משמעותיות, משום שאנחנו נמצאים בתהליך מאוד משמעותי של טיפוס, של התאוששות. ישראל תטיס בחודש יוני קרוב ל 50,000 נוסעים בנתב"ג, בבינלאומי, עוד 25,000 בנתיבים הפנים-ארציים. והציפייה הייתה להגיע לאזור ה-80,000 איש ביולי. לצורך כך נערכנו, קלטנו ציוד, החזרנו הרבה מאוד עובדים מחל"ת. אי אפשר להחזיר אותם לחל"ת, כי אתמול הצד השני של המשוואה הודיע שהוא מפסיק את החל"ת. אז מה נעשה? נשאיר את העובדים אצלנו. יש כאן סיטואציה מאוד מורכבת. אנחנו בתוך סיטואציה מורכבת כבר שנה וחצי. ונמשיך להתמודד. אתה מדבר על החלט, במשרד האוצר אמנם אמרו, לא יהיה יותר חלט לבני 45 ומעלה, ובכל זאת אמרו, יש סקטורים שיצטרכו סיוע מיוחד, למשל ענפי התיירות והמלונאות. אתם באיזשהו שיח איתם לגבי העובדים שלכם? לא, אנחנו לא נמצאים בשום שיח, גם אף אחד לא טורח לדבר איתנו, לשוחח איתנו. כרגע המערכת לא בדיוק מסונכרנת, אבל אנחנו מעריכים שבתוך מספר ימים היא תסתנכן. חוץ מהקריאה לכולנו להישאר בארץ, יש גם החלטה נוקשה אחת, והיא לדחות בינתיים טנטטיבית לאוגוסט, זה אולי עוד ידחה יותר את הכניסה של תיירים זרים לכאן. מכרתם כבר כרטיסים? אנחנו מפעילים חברת תיירות שהיא בין הגדולות בארץ. בשנת 2019 הבאנו לארץ קרוב ל-200,000 תיירים. כמובן שבחודשים האחרונים, גם כאן, התחיל תהליך מאוד מואץ של התאוששות, והביקושים גדלים, ועכשיו נצטרך לדחות את זה. שוב, ראוי לזכור שברגע שישנה הכרזה להישאר בארץ, מחירי המלונות בישראל עולים באופן דרמטי, כך שרק הפעולה הזאת לבדם מרסנת את הביקושים עבור תיירים. אף תייר לא ישלם 13,000 שקל עבור סוף שבוע במלון 3-4 כוכבים בטבריה. אתה קורא לנקוט כל מיני צעדים, אתה אומר, הייתה התרופפות, ראיתי בשטח את זה. יש איזשהם צעדים יזומים שאתם נוקטים בעצמכם? הנחיות כלשהן, למשל, למי שיושב במטוס שלכם? אנחנו קודם כל מרכזים את מרבית הפעילות שלנו ברשת האזורית. אנחנו משתדלים לרכז את מרב התנועה באיי יוון, בקפריסין, באזורים הסמוכים למדינת ישראל. כמובן שמי שטס איתנו חייב לעטות מסכה, ואנחנו מקפידים על כך.
ומעבר לכך, אנחנו פועלים בהתאם לאותה רגולציה, גם של רשות תעופה אזרחית וגם של משרד הבריאות. בכל מה שקשור בתפסים, כל מה שקשור במילוי הצהרות ובבדיקות הקורונה. ובינתיים הטיסות שאתם מוציאים מהארץ מלאות לגמרי? לא, הן לא מלאות לגמרי. אנחנו טסים בשיעורי תפוסה נמוכים מאוד יחסית לעונה. אבל מצד שני, עברנו תהליך מאוד משמעותי של התייעלות, כך שאנחנו בהחלט צפים מעל המים. כמה זמן תצליחו להמשיך לצוף מעל המים, אם נראה כאן גל רביעי? הבעיה המרכזית היא כמובן ודאות. כרגע השוק נמצא באי-ודאות. אפשר לטוס, אי אפשר לטוס. אנחנו רואים היום גידול מאוד משמעותי ברכישה של מגני ביטול. יש לנו במערכת מגן ביטול, את מוסיפה 100 שקלים, את יכולה לבטל את הכרטיס מכל סיבה שהיא, אף אחד לא צריך לתת הסברים. ולכן אנחנו רואים עלייה קורלטיבית. מצד אחד, ההזמנות כן ממשיכות לזרום, מצד שני יותר רכישות של מגני ביטול, כך שאנשים מגנים על עצמם מפני הבאות. לא מבטרים כל כך מהר על הטיסה בקיצור. אורי סירקיס, מנכ"ל ישראייר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לכם. ועכשיו בואו נדבר על קורונה ועל שוק העבודה שלנו. זה כמעט סופי ומוחלט הערב. בעוד שבוע בדיוק תסתיים תקופת החל"ת, ויותר מ-200 אלף ישראלים מובטלים בני פחות מ-45 יפסיקו להיות זכאים לדמי אבטלה, ויצטרכו למצוא שוב את דרכם בשוק העבודה. מי הם האנשים האלה ואיזה שוק עבודה מחכה להם? בואו נדבר על זה רגע. לפי נתוני שירות התעסוקה, היו כאן בסוף מאי כמעט 400 אלף ישראלים שהיו זכאים לדמי אבטלה. במה הם עבדו לפני הקורונה? 22% מהם היו עובדי מחירות ושירותים, 16% אקדמיים, 13% הנדסאים, טכנאים וסוכנים, 12% פקידים כלליים וכן הלאה. למה החליטו במשרד האוצר להרים את רף הזכאות להמשך דמי אבטלה למובטלי הקורונה מ-28 כפי שהתכוונו במקור ל-45? התשובה היא מספר המשרות הפנויות במשק. לפי נתוני הלמ"ס, בחודש שעבר המספר הזה הגיע לשיא. 133 אלף מקומות עבודה שממתינים למובטלים שיסכימו לעבוד בהם. המספר הגבוה ביותר מאז שהתחילו למדוד את הנתון הזה לפני יותר מעשור. יותר מ-17% מהמשרות במלונאות ובמסעדנות היו פנויות, מקומות עבודה שהמעסיקים פשוט לא הצליחו לאייש. מה שאומר שעל כל 100 מקומות עבודה בענפים האלה, יש עוד 17 משרות ריקות שממתינות שמישהו יבוא ויסכים לעשות את העבודה. כמעט 14 אלף משרות של מלצרים וברמנים שמחכים לחלטניקים הצעירים שעד עכשיו בילו בים, 5,000 משרות של טבחים, כמעט 13 אלף משרות פנויות במחירות ו-12,500 במקומות עבודה שמשוועים למהנדסים. במשרד האוצר מניחים שחלק גדול ממובטלי הקורונה הצעירים ימצאו את עצמם די מהר משתלבים באחת מעשרות אלפי המשרות האלה. ועכשיו, רק עכשיו, בואו נדבר על 140 אלף מובטלים בני יותר מ-45. הם ימשיכו לקבל דמי אבטלה, אבל 88 ימים בלבד, 3.5 חודשים בסך הכל. ועם כל הכבוד ליחס השונה, הסיפור הזה לא מבשר טובות. במשרד האוצר החליטו להאריך את הזכאות לדמי אבטלה לאנשים האלה, בגלל שההערכה היא שהם פשוט לא יצליחו למצוא עבודה כל כך מהר. הנתונים שיש לאוצר מצביעים על זה שההשתלבות של מובטלים מבוגרים יחסית בחזרה בשוק העבודה היא איטית הרבה יותר, ושבניגוד לאנשים צעירים יותר, גם היכולת שלהם לעבור הכשרה מחדש למקצועות אחרים קשה יותר. לכן כנראה שגם 3.5 חודשים הנוספים האלה לא יספיקו לבני ה-45 ויותר. מה המדינה צריכה לעשות בזמן הזה? להתניע כמה שיותר מהר את מערך ההכשרות המקצועיות שהיא רוצה לרכז במשרד הכלכלה, להניח בצד את מלחמות האגו שהרימו את ראשן בין שר הרווחה לשרת הכלכלה מי יטפל בנושא, ובעיקר לחשוב איך היא מסבסדת את הלימודים האלה ומסייעת למי שעוברים הכשרה מקצועית בזמן שהם עושים את זה, כדי שיצליחו להשתלב מחדש בשוק העבודה וכמה שיותר מהר. ובדיוק בעניין הזה, בואו נגיד שלום לאסף וסרצוג, סגן הממונה על התקציבים במשרד האוצר. ערב טוב, אסף. שלום לי, ערב טוב. בואו נדבר פרקטית. מה אתם מעריכים שיקרה עם כל אותם מובטלים שיפסיקו לקבל בפתאומיות דמי אבטלה בשבוע הבא? נגיד גבר או אישה, בני 44, עם 3 ילדים, ונגיד בחלק מהמקרים האלה אנחנו מדברים גם על תא משפחתי ששני בני הזוג לא עובדים בו. אז קודם כל, זה לא פתאומיות. בואו נעשה רגע סדר.
התוכנית הייתה אמורה להסתיים ב-30 ביוני, תוכנית שנכנסה לתוקף לפני כמעט שנה, אם אני זוכר נכון, באזור אמצע יולי. הייתה ידועה מראש, זו בעצם תוכנית מקיפה של רשת ביטחון, שנועדה לטפל גם בעסקים עצמאים וגם בשכירים מובטלים. ותאריך היד היה ידוע מראש. ועדיין, נגיד, במקור דיברתם על הצעה שלפי, נגיד, דמי האבטלה ייעצרו באופן מוחלט למי שהוא עד גיל 28 ואחר כך יימשכו בהדרגתיות. בכל זאת זו מדיניות שכן חורגת מהציפיות של האנשים. אני לא יודע מה הציפיות של האנשים, אבל אני כן חשוב לומר, בסופו של דבר יש פה תמיכה ממשלתית מאוד חריגה, והיא נבעה כצורך בשל המשבר. והמשבר באמת הצריך שינוי פרדיגמה בהרבה מובנים של הדברים שאיך שחשבנו שנכון לעשות אותם, והחלט היה אחד מהם. אבל אי אפשר להגיד שהחלט הוא לא צפוי. בסופו של דבר החלט כן נקבע עד ה-30 ביוני. כשנגיע ל-30 ביוני המשק כבר יהיה פתוח קרוב ל-4 חודשים באופן כמעט מלא. אנחנו רואים גם את נתוני האבטלה שצונחים בצורה מאוד מהירה, גם את שיעורי התעסוקה שמתחילים לטפס למעלה, גם את היקף המשרות הפנויות, גם את הפעילות המשקית שמתעוררת, הפעילות העסקית. ולמעשה המשק חוזר לפעילות תקינה. נכון שהוא צריך להתאים את עצמו ולחזור לגמרי, אבל הוא כבר מאוד בדרך לשם. וגם צריך לזכור שבמשברים קודמים, שהיינו בשיעורי אבטלה הרבה יותר גבוהים ממה שאנחנו נמצאים היום, לא נוצרו כאלה צעדים חריגים. ולכן אני שואלת, מה אתם חושבים שיקרה פרקטית עם כל אותם אנשים? רגע, אני אסביר. תמיד לצאת, רק להשלים את הנקודה, תמיד לצאת מתמיכה ממשלתית זה אירוע חריג, וגם לגבי מה שאמרת קודם על העובדה שהיו גם תוכניות אחרות, צריך להגיד, היו הרבה מאוד חילוקי דעות, ויש עדיין הרבה מאוד דעות מקצועיות, וזה בסדר גמור. החלטה הזאת לגמרי נתמכת על ידי הדרג המקצועית, ואני חושבת שהיא מאוד מאוזנת בהיבט שלה, כי מצד אחד זה מועד סיום התוכנית, ונכון לסיים אותה. מצד שני, יש פה הרבה מאוד הסתכלות על אוכלוסיות ספציפיות שצריכות מענה, בין אם זו אוכלוסייה שיותר מתקשה להשתלב, ראינו גיל 45 ומעלה, בין אם זה המודל של החלת מענק לעובדים בשכר נמוך, בעצם החלת הגמי שמאפשר לאותם ענפים כמו ענפי התיירות להחזיר עובדים, אבל בחלקיות משרה מאוד נמוכה, ולהמשיך לקבל מענק משלים מהמדינה, ובין אם זה הכלים שניתנו להכשרות מקצועיות. עכשיו, בואו רגע נסתכל על המספרים. גם אם נשאר בסוף המשבר הזה סביב 6% או 7% או 5% אבטלה, קודם כל צריך לזכור שתמיד יש אבטלה חיכוכית, גם לפני המשבר היינו סביב 40-150 אלף מובטלים. ונגיד, אבל ישראל נכנסה למשבר הזה עם פחות מ-4% אבטלה. נכון. וזה בהחלט ברור לנו, וגם אמרנו זה, אני חושב, בתחילת המשבר ולאורך כל המשבר. נשאר עם אבטלה עודפת לעומת המקום שהיינו בו קודם. אבל השאלה האם זה אירוע שהמשק הישראלי לא יודע להתמודד איתו, כלומר אנחנו עם אבטלה חריגה שהיינו כבר במשבר גם ב-30% ומשהו, אבל האם זה מעל 10%, 15% ו-20%, שזה משהו שהוא באמת באמת חריג בהיקפו. צריך גם לדוגמה, במשבר של 2009 היינו ב-10% אבטלה וירדנו לאט לאט. היום, כרגע אנחנו נמצאים לפי הנתונים, פחות מ-7% אבטלה, זה נתוני מאי. ביוני אנחנו מעריכים שהמצב ישתפר, ובוודאי גם ביולי, כי אנחנו גם יודעים שמהצד השני היה מאוד קשה למשק או למגזר העסקי לקלוט עובדים. אני חושב ששמענו את הטענות, אני חושב שגם את בעצמך התייחסת אליהם לא אחת בחודשים האחרונים, על הקושי של מעסיקים לגייס עובדים, כנראה בחלק בגלל החלט. אסף, אנחנו מדברים, בעצם מרגע שהתחלנו את השיחה הזאת, אנחנו מדברים על שכירים, על מי שקיבלו דמי אבטלה. רשת הביטחון גם של העצמאים ובעלי העסקים הקטנים מסתיימת, ולגביהם היא פשוט נגמרת לחלוטין. מה איתם? אבל בסופו של דבר רשת באיזשהו שלב היא תיגמר. זה עוד פעם ברור. דיברת בהתחלה, ואני חושב שזה אולי הקונוטציה או הטרמינולוגיה הכי נכונה שצריך להתייחס אליה. בסוף הרשת לא הופסקה, הרשת מסתיימת. המשק חוזר לפעילות, המשק חוזר לעבוד, אנחנו כבר כמעט 4 חודשים במשק שהוא פתוח כמעט לגמרי, ולכן זה נכון להתנתק. עצם הדיון שאנחנו עושים עכשיו שהוא חשוב ושאלות טובות, אבל בסופו של דבר מראה מה הקושי בניתוק של משק מתמיכה ממשלתית. השאלה היא האם הממשלה צריכה להמשיך ולתמוך בצורה מאוד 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 מסיבית, שגם מייצרת עיוותים בשוק, כמו שראינו גם בשכירים, אבל גם בעולמות העצמאים, האם היא צריכה להמשיך לתמוך בצורה כל כך מסיבית, או שהאם היא תגיע ולשחרר. ואני חושב שלאור הנתונים, חושב שלאורך כל הערכות חוות דעת המקצועיות, גם דרך אגב של בנק ישראל, גם של גורמים פה באוצר, גם מחוץ לאוצר, חד משמעית מעריכות שזה נכון להפסיק את התמיכות האלה ולתת למשק להמשיך לחזור לעבוד. אתם לא סתם נותנים... כן, צריך להגיד, עדיין יש הרבה מאוד, רק שנייה, שעדיין הרבה מאוד תקציבים שהלכו, בין אם זה שוב לטיפול בסכים, בין אם זה לטיפול בעסקים נגיד, דרך משרד הכלכלה והסוכנות לעסקים קטנים, ובעוד ערכים ממשלתיים, וכן צריך להגיד, עתיד לבוא תקציב מדינה עם רפורמות שגם הם אמורים לתמוך בצורה מאוד מאוד משמעותית, גם בעצמאים, גם בעסקים, גם בשכירים ובכלל במשק כולו. אתה מדבר על זה שאנחנו נותנים עוד בערך 3.5 חודשים של דמי אבטלה לבני 45 ומעלה, זה לא סתם, זה בגלל שקשה להם יותר להשתלב בשוק העבודה. מה אתם עושים כדי שבתום 3 החודשים האלה הם כן יוכלו למצוא את עצמם חוזרים לעבודה? אתה מדבר על התקציב, אני מניחה שגם שם יש רפורמות שקשורות לזה.
אז קודם כל שאלה מצוינת, צריך להגיד, כבר לאורך המשבר, בלי קשר רגע לתקציב, בתוך תקציבי הקורונה היה כמיליארד שקל שהופנו לעולם ההכשרות העל-תיכוניות, לא משנה רגע בכל הרבדים, הרבה מאוד תקציבים הוקצו כדי לטפל באוכלוסיות מעוטות השתתפות, שזה אוכלוסיות שונות, ביניהם גם אוכלוסיות בוגרות יותר, בעיקר בשכר נמוך, שבאמת מתקשות לחזור לשוק העבודה. זה בעיה שהייתה קיימת ערב הקורונה, זה פשוט בעיה שקצת יותר מוחרפת או יותר מתחדדת בעקבות הקורונה, ויש את התקציבים ויש את המענים ויש את הכלים כדי לטפל בזה. אני כן חושב שגם לקראת התקציב הקרוב, ראינו שיש קצת, אני לא אגיד קושי, אבל אפשר לעשות מנגנון, אפשר לייצר מנגנון טיפול בדורשי עבודה טוב יותר והסתנכנות טובה יותר בין גופי הממשלה. אני חושב שזה בהחלט איזשהו צעד שאנחנו צריכים להסתכל עליו קדימה. ממש לסיום, במשפט, אנחנו רואים את נתוני התחלואה שעולים כל מיני התפרצויות. אתם ערוכים חלילה לאפשרות שפתאום נמצא את עצמנו בעוד סגר ויהיה צורך בסיוע נרחב יותר? קודם כל, ראש הממשלה מתחיל לכנס דיונים ולנהל את האירוע, ואני חושב שכולנו מקווים שאנחנו לא נהיה בהתפרצות נוספת שמאיימת לסגור חלקים מהמשק, כמו שהיינו במהלך השנה האחרונה. שוב, ככל שחלילה דבר כזה יקרה, כמובן שהממשלה, גם משרד האוצר, יצטרך להגיב בהתאם, אבל אני חושב שזה קצת עוד חזון למועד, ואני בהחלט מקווה שקודם כל לא נגיע לשם. אסף וסרצוג, סגן הממונה על התקציבים במשרד האוצר, תודה רבה שהיית איתנו, ערב טוב. תודה רבה. ועכשיו לפרק נוסף בסדרת העצמאים של כאן דיגיטל. אייל דרורי כותב פרחים מהרי ירושלים ומהמדבר ומכין מהם משקאות אלכוהולים. מה שהתחיל כתחביב הפך מהר מאוד למטרה עסקית. אבל גם אחרי שהכל הבשיל לכדי עסק, הוא גילה שעומדים בפניו עוד הרבה מאוד מכשולים. איך הוא יצא מזה? הכל בכתבה של דנה פרנק. הייתי יוצא הרבה לטיולים עם אמא שלי, לפרחים וכאלה, היא נורא אהבה, ואני פשוט בתור ילד נגרר אחריה, כי לא באמת שאלו אותי. במודע או לא במודע, מה שאתה בטיולים מריח, רואה בעיניים, אתה מתרגל. זה נכנס לפה, זה נכנס לזיכרונות, זה כאילו מובן מאליו, אז אנחנו לא שמים לב בהכרח לייחודיות של תבלין או עשב מסוים, אבל זה הערך המוסף שלנו. אוקיי, תריח. מריח משהו? לא. בדיוק. עכשיו תריח. כן. עולם שלם נפתח. וואו. נכון? וואו. זה הטבע. אתה מריח את זה ואתה אומר, אוקיי, אני מכיר, ואתה נותן לחבר האיטלקי שלך להריח את זה, והוא אומר, וואו, מה זה? כאילו, הדברים שמובנים אליהם הם פה. דברים שאנחנו רגילים וגדלנו עליהם, לשם רציתי להיכנס. שם רציתי למשוך את המוצרים, ואז בגאווה אפשר להציג המון המון מוצרים ישראלים בעולם. זאת אומרת, יש לנו מה לתת, יש לנו מה לתרום, יש לנו עניין. ברוכים הבאים להרי ירושלים. אנחנו באמצע הטבע, אז יהיה לנו יפה בעיניים היום, אבל אחד הדברים המעניינים שיש פה המון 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 מה לקטוף. אני למדתי עננות באיטליה, בצפון איטליה, בפיימונטה. ופיימונטה זה בירת הוורמוט. וורמוט זה יין שמבוסס על כל מיני צמחים ועשבים, אבל הבסיס העיקרי שלו זה לענה. כשהגעתי לארץ היה לי ברור של לייצר וורמוט איטלקי בארץ ישראל, זה לא מה שמעניין אותי. יש מספיק ויותר טובים באיטליה, ומה שעניין אותי זה מה לנו יש בארץ לעצמם. אנחנו נגדיר את עצמנו כצעדי ארומות. אני מנסה לעצור בתוך המוצר, במקרה הזה שלנו זה הוורמוטים, מכלול מסוים של ארומות, ריחות וטעמים גם. אנחנו משתמשים המון המון צמחים מקומיים. בשבוע האחרון התחילה פה פריחה מאוד יפה של הקמומיל, אז אנחנו רצים לעשות את זה. יש קצת חרציות שכתפנו, פריחים של פומלה, לימון, פריחה של המדבר, שהתעצלתם, לא רציתם לבוא איתי. אז אל תעשה קאט, שכולם ידעו שלא רציתם לבוא למדבר היפה. מעבר לזה שזה ייחודי מאוד לישראל, לצערי, אין הרבה אנשים שמתעסקים או שמים קדמת הבמה את הפרחים שיש לנו במדבר. שני זנים מאוד ארומטיים, כמו שישראלים צריכים באופי שלהם להיות, ככה ממש לענה ישראלית, יותר מזאת לא יכולתי לדמיין. בוא נגיד שדחיתי קצת את החזרה לארץ, עד שהרגשתי שמיציתי את החוויה באיטליה, הגיעה הצעה שלא יכולתי לסרב אליה, אז אמרתי, יאללה, חוזרים לארץ. מעבר מאזור של יקבים מאוד מאוד קטנים ועשייה מאוד מקומית ליקב יחסית גדול וקשר בארץ, לא עשה לי הרבה טוב. מקום מאוד מכובד ויקב בעיניי
מעולה והכל, אבל זה לא... זאת אומרת, היה חסר לי את החוויה של היצירה. ושם זה נולד. התחלתי להתנסות בבית. התחיל בתור מעבדה קטנה בבית. אז בעצם התחלת כמו בן אדם שמכין חמוצים בבית, נגיד, או משהו כזה. כן. תריכי. מריחה? כן, כל מה, סליחה. כן. כתבתי לך פרח. טוב. שמת פעם אלכוהול ב-96%? אתם תמיד עושים את זה בשטח או שזה לכבודנו? עושים את זה לא מעט בשטח. למה? בגדול בעקבות טראומה מסוימת שהייתה. כתבתי כוכב ריחני במדבר. לא הספקתי להגיע מהר כמו שחשבתי שאני אגיע לבית לעשות את התמציות. עמד ברכב, התחמם ו... סוג של הלך. התחביב הזה שהתחיל בתור פיקלס בבית, הפך כבר למטרה. כל מה שקשור לאלכוהול והסבים, שיחקתי איתו. היינו את הימי שבת, זה היה מסורת, מזקקים משהו, שותים. זה התחיל תהליך, והתהליך הזה לקח לי 4 שנים, שבסופו יצאתי לדרך עם 4 מתכונים של מוצרים, שהייתי שלם איתם, ושם הרגשתי שאני מוכן לעשות דברים לחברים או לעצמי או בבית, לעשות את הצעד הבא, וזה בעצם... לפרוץ החוצה עם מוצר חדש. בעולם הנוכחי, לא כל אחד יכול לעשות משהו ולמכור אותו. בטח, בטח שאם המוצר שאתה מוסמכין הוא משקה או מזון. הוא צריך לדעת מה הוא עושה, הוא צריך שיהיה פיקוח. ואז המון הכל. וכל הדברים האלה, מן הסתם, סוחבים איתם בירוקרטיה, ומערכת לכיבוי שריפה, וגני ישן, ובסופו של דבר, אין שום יכולת כלכלית או הצדקה קיומית לעשות, לפתוח עכשיו... יקב משלי בשביל 1,000 או 2,000 או 3,000 או אפילו 4,000 בקבוק. פה בעצם נכנס הרעיון של סאב קונטרקט, מקום שהוא קיים עם רישיון יצרן, ואתה בעצם מייצר בו את מה שאתה רוצה, עם חוזה בינך לבין הבעלים, שאתה בעצם משתמש ברישיון שלו, בביטוח, בהכל, ויקב סורק הוא בית כזה. החלטתי שאני יוצא לדרך, ובכל תרועה הגיעה הקורונה, וברקס. אז מחכים, עוצרים וחושבים. ובדיעבד זה אולי הדבר הכי טוב שקרה לי. למה? כי זה נתן לי המון זמן לחשוב ולתכנן יותר טוב ולעשות טעויות, כי כולם עושים טעויות. הכנסתי שותף שהוא גם חבר, אני מביא אותו כי הוא טוב בדיוק באיפה שאני לא טוב. האמת שאנחנו משלמים אחד השני בדיוק בקטע הזה. התפקיד שלי הוא לייצר את המוצר. לקטוף את הפרחים. לקטוף את הפרחים, כן. וכן, התפקיד שלו הוא לעשות מזה כסף. אין בושה בזה. לשמחתי, יש המון דרישה. כלומר, יש יותר ממה שציפיתי שיהיה. אני רק מחכה שיהיה יותר ויותר יצרנים קטנים בכל תחום בארץ, באמת בכל תחום, כי אני מרגיש שזה חסר. אני מרגיש שזה חסר, אבל לשמחתי העולם חוזר לזה. אנחנו חיים בעולם מטורף, מוטרף, ש... מאוד בקלות גורם לנו לשכוח שאנחנו בסופו של דבר רקמה אורגנית ואנחנו קשורים לעולם הזה ולטבע ושהגווניה לא גדלת במדף על הסופר וזה גם גורם בעיניי, גורם לנו לאבד, להיות מנותקים לגמרי מלחלום. אין בושה בלהיות ינן, חקלאי, לייצר גבינות, לא משנה מה. כל אתה מחובר ואתה נהנה, זה הכי חשוב בעיניי. עד כאן משחקי הכיס לערב. מוזמנות ומוזמנים לעקוב אחרינו ברשתות החברתיות ולשתף את התכנים שלנו בפייסבוק, בטוויטר, גם בטיק טוק. מיד בחדשות הערב, הפרק השלישי בסדרה מאושרים. היזם שהרוויח מיליארדים ובכל זאת ממשיך לעבוד 6 ימים בשבוע, וההייטקיסט שוויתר על חיי הנוחות לטובת קהילה ירוקה בטירת הכרמל. וגם הרעיון האחרון עם זמרת המחתרות, שולמית לבנת, שהלכה היום לעולמה בגיל 91. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. We'll be right back.